לא שינו, זה לא... לא שינו, לא, הייתה הצבעה והחליטו שלא, אבל יכול להיות שכן, דיברנו, שבהצבעה הבאה אולי כן יש, שכבר לא יצריך החלב, הערים. זו דוגמה טובה מאוד. בו חודשים. כן, זו דוגמה טובה מאוד שאתה מביא מפני שכאן... רגע, רק נגיד מה הכלל, שעקרונית הידועה זה הידועה. למעט מצבים מסוימים שזה נהיה ה' או משהו כזה, ורצו לאחד את זה שתמיד יהיה בלי ה' וכו'. כן, בדיוק כך. הסיבה שאלה שחשבו שצריך לשנות, ואני ביניהם, שצריך להכשיר החלב והחבר, כמו ש95% מהאנשים אומרים, זה שההבחנה הזאת, מתי, הרי מצד אחד צריך להגיד החלון, ומצד שני צריך להגיד החלב, לפי התקן. למה? כי פה יש פתח ופה יש קמץ. מי מבחין בין פתח לקמץ? כבר אלף שנה... או החנות שיש חטף בחטא. או... מי בכלל יודע את זה? בדיוק כך. אם אתה לא יודע ניקוד. וזה לא רק שמי יודע. כבר אלף שנה רוב הדוברים לא מבחינים בין פתח לקמץ. מדקדקי מהביניים לא הבחינו בין פתח לקמץ. בעברי, הם עשו שמיניות באוויר להסביר מתי קמץ ומתי פתח. דיברנו כן, על זה, דיבר אני חושב. זה, נכון. אז עכשיו לבוא ולהגיד, אתה בתור דובר... עברי, ילידי, אתה צריך לקבוע את ההגייה שלך במילה כל כך נבוצה, במילית כל כך נבוצה, על פי איזה ניקוד יש במילה שאחריה, או שבמילה שהיא באה עכשיו, שאתה לא יודע את הניקוד, ואתה לא צריך לדעת את הניקוד, ולא רק שאתה לא צריך לדעת, גם אין הבדל אצל התברנים שהם הרי הכלל הזה היה קיים אצלם, הם הגו אחרת קמץ מפתח, הם הגו לעומת אנחנו לא הוגים את זה אחרת, אז אין לזה שחר, זאת אומרת, זה ממש, זה כאילו לבוא, לעשות את העברית מבחינה זאת, שוב, זה קצת חריף להגיד את זה כך, אבל זה קצת לעשות את העברית לשפה לא חיה, קצת להגיד, אנחנו הולכים לפי הספר, פה יש קמץ, זה החלב, פה יש פתח, מי יש? קודם כל, אף אחד לא מנקד, וגם אם מנקדים הרי לא מבחינים בין שני ההגאים האלה, אין לזה, אז לכן אני אומר, במקרה הזה, זאת דוגמה קלאסית שהיה צריך להתיר, ולהגיד שזאת התפתחות טבעית של הלשון.